נעבור עכשיו לוושינגטון, שם נמצא פרשננו שמעון ריקלין עם פמליית ראש הממשלה נתניהו, שנערך לביקורו המדיני בין 5 ימים, שסיוע פגישה נוספת עם הנשיא טראמפ. ריקלין, מה על הפרק? אחרי טיסה ארוכה נחתנו בוושינגטון, כאשר לפני העלייה למטוס ראש הממשלה נראה מאוד בטוח בעצמו ומאוד מעודד לפי מה שהוא אומר לנו, מכל מה שהאזרחים שולחים לו דברי תמיכה, אומרים לו אנחנו איתך. אנחנו ראינו את הביטחון העצמי שממש קרן ממנו. לגבי השותפות בקואליציה, הוא אומר לנו, לי יש רצון טוב ודרוש רצון טוב כדי לפתור את המשבר בעניין של הגיוס החרדים. השאלה האם גם לשותפות שלנו יש את הרצון הטוב הזה, היה נראה שהוא ספקני. כלומר, יש סיכוי שהבחירות בשקט ובשקט, למרות שכולם דיברו על 2019, יכול להיות שהם כן יהיו ב-2018. ולגבי המפגשים המדיניים פה, איראן, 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 מפגש חמישי של ראש ממשלה ישראלי עם נשיא אמריקאי באותה שנה על הנושא האיראני החשוב, ההתבססות בסוריה, מחר, עד אז צפויים התארגנויות והכנות לקראת המפגש הזה. אנחנו נמשיך לעקוב ולעדכן. עד כאן שמעון ריקלין, ערוץ 20, וושינגטון. וכאשר ראש הממשלה בנימין נתניהו ורעייתו הגיעו למלון, הם קיבלו איגרת ברכה מהגברת הראשונה מלניה טראמפ לרגל יום נישואיהם שחל היום. הנה. נחתנו לפני שעה קלה בשדה התעופה אנדרוז לקור הוושינגטוני, בעצם לחום הוושינגטוני. כי באנו הנה לבלר האוס, מצאנו כאן זר פרחים נהדר מרעיית הנשיא מלניה טראמפ, ברכות מנשיא ארצות הברית דונלד טראמפ. זר מקסים, מילים יפות ואווירה נהדרת. עכשיו אין זמן, מתארגנים מיד, שמים כאן את המזוודות והולכים מיד לישיבות עבודה, כי המלאכה מרובה. נעבור עליך, כתבנו המדיני אלירן טל, אפשר לומר, הישג ראשון לביקורו של ראש הממשלה בוושינגטון. כן, זר פרחים לא רק ממלניה, אלא גם מנשיא גואטמלה מוראלס, שמכריז שגם הוא, בעקבות ארצות הברית, יעביר את השגרירות של ארצו לירושלים, וזה יקרה גם בחודש מאי עם חגיגות ה-70 לישראל, בשורה בהחלט משמחת לכל ישראלי, לרוב הישראלים לפחות. חשוב להבין, טיפת היסטוריה, יחסי גואטמלה ישראל חמים מאוד, עוד לפני הקמת המדינה, אחד מהנציגים של ועדת אונסקופ, 11 הנציגים שהגיעו לכאן לבחון את הפתרון בין היהודים לערבים, היה נציג של גואטמלה שהצביע בעד הסכם החלוקה, הם גם הצביעו בעדנו באום, ומאז היחסים החמים נשמרים, הם יעבירו את השגרירות מהרצליה לירושלים כבר במאי הקרוב.